טוב, אז רגע לפני שמתחילים, אני רוצה לבשר על uh, זכיית הפודקאסט שלנו, ארי פוטר והשיטה הרציונלית, בפרס פודקאסט השנה לשנת 2022 של גיק טיים, בקטגוריית פריצת השנה. אני לא אחזור על כל התודות שמסרתי שם בכתבה של גיק טיים, אני רק אגיד כאן תודה רבה לכם, המאזינים והמאזינות, זה הכל בשבילכם. בנוסף, ביקשו ממני למסור שבימים הקרובים נסגרת ההרשמה להדפסה נוספת של ספרי ארי פוטר והשיטה הרציונלית, אני יודע שזה יורד לעצמי ברגל, אני רוצה שתאזינו לפודקאסט, לא שתקראו את הספרים, סתם אני צוחק. בכל מקרה שמתי לינק בתיאור של הפרק לפוסט הרלוונטי בפייסבוק. למאזינים עתידיים התאריך היום הוא החמישי בינואר 2023, אז אם אתם שומעים את זה עוד כמה שבועות כנראה שזה כבר לא רלוונטי, אבל למי ששומע את זה עכשיו מוזמנים להירשם ממש בימים הקרובים. אוקיי, בואו נתחיל. הארי פוטר והשיטה הרציונלית, פרק 27 חלק שני, אמפתיה. ישנו מסדרון ראשי שעובר בציר הצפון דרום של הקומה השנייה בהוגוורטס, וקרוב למרכז המסדרון הזה יש פתח אל פרוזדור צר שנמשך כתריסר צעדים עד פנייה בזווית ישרה, כך שנוצרת צורת האות רייש, ואז נמשך תריסר צעדים נוספים עד שהוא נגמר בחלון מואר ורחב, שמשקיף מגובה שלוש קומות על הטפטוף הקל שניתח על המדשאות המזרחיות של הוגוורטס. מי שעומד ליד החלון לא יכול לשמוע דבר מהמסדרון הראשי, ומהמסדרון הראשי לא ניתן לשמוע דבר מה מתרחש אם חשבת שיש משהו מוזר בזה, לא הייתה בהוגוורטס זמן רב. ארבעה נערים בגלימות אדומות שוליים צחקו, ונער בגלימה ירוקת שוליים צרח ונאחז בפרעות בידיו בקצות החלון הפתוח, ועוד ארבעת הנערים העמידו פנים שהם עומדים לדחוף אותו החוצה. זו רק בדיחה כמובן, וחוץ מזה נפילה מגובה כזה לא תהרוג קוסם. הכל בצחוק. אם חשבת שיש משהו מוזר בזה... מה אתם עושים? נשמע קולו של נער שישי. ארבעת הנערים בגלימות אדומות השוליים מסתובבים בבהלה פתאומית, והילד בגלימות ירוקות השוליים דוחף את עצמו בפראות הרחק מהחלון ונופל על הרצפה, פניו רטובים מדמעות. או, oh. אומר הנער הנאה ביותר מבין ארבעת הנערים בגלימות אדומות השוליים, קולו מלא הקלה. זה אתה. היי hey, לסי, אתה יודע מי זה? אין תשובה מהנער שעל הרצפה, שמנסה להשתלט על היפחות שלו, והנער בגלימות אדומות השוליים מכין את רגלו לבעיטה. <תפסיק, <תפסיק, תפסיק עם זה. צועק הנער השישי. הנער בגלימות אדומות השוליים מתנודד בעקבות עצירת הבעיטה. אמ... <אם> הוא אומר, אתה יודע מי זה? נשימתו של הנער השישי נשמעת מוזרה. לסטאטלס <אם> טריינג'. הוא אומר, נשימתו יוצאת בפרצים קצרים. <אם> והוא לא עשה שום דבר להורים שלי. הוא היה בן חמש. <אם> נווי לונגבוטום הביט בארבעת הבריונים הענקיים מהשנה החמישית שעמדו לפניו, וניסה כמיטב יכולתו לשלוט ברעידות שלו. הוא פשוט היה צריך לומר להארי פוטר לא. למה אתה מגן עליו? שאל הנאה באיטיות, נימות ראשונות של עוינות בקולו. הוא סליטרין, ולסטריינג'. הוא ילד שאיבד את ההורים שלו, אמר נווי לונגבוטום. אני יודע איך הוא מרגיש. הוא לא ידע מאיפה מגיעות המילים, זה נשמע מגניב מדי, כמו משהו שהארי פוטר היה אומר. עם זאת, הרעידות המשיכו. מי אתה חושב שאתה? שאל הנאה, מתחיל להישמע כועס. אני נביל, הנצר האחרון לבית לונגבוטום האצילי ועתיק היומין. נוויל לא היה מסוגל לומר זאת. אני חושב שהוא בוגד. אמר אחד הגריפינדורים האחרים, ותחושת בחילה החלה להופיע בבטנו של נביל. הוא ידע. הוא פשוט ידע. הארי פוטר טעה מההתחלה. בריונים לא יפסיקו רק מפני שנוויל לונגבוטום אמר להם להפסיק. הנאה עשה צעד קדימה, ושלושת האחרים בעקבותיו. אז ככה זה בשבילכם. אמר נביל, נדהה מהיציבות של קולו. לא אכפת לכם אם זה לסאט לסטרנג' או נבי לונג בוטום. לסאט לסטרנג' השתנק ממקום שוכבו על הרצפה. רשע הוא רשע. נחר אותו הנער שדיבר קודם. ואם אתה חבר של רשע, אתה מרושע בעצמך. הארבעה עשו צעד נוסף. לסאט נעמד, מתנודד. פניו היו אפורות והוא עשה כמה צעדים קדימה. נשען על הקיר ולא אמר דבר. עיניו היו מקובעות על הפנייה בפוסדו, הדרך החוצה. חברים. אמר נוויל. קולו עלה כעת. כן, יש לי חברים. אחד מהם הוא הילד שנשאר בחיים. שני גריפינדורים נראו מודאגים לפתע. הנאה לא נרתע. הארי פוטר לא פה, הוא אמר. קולו קשה. ולו היה, אני לא חושב שהוא היה שמח לראות לונגבוטום מגן על הלס הגריפינדורים לקחו עוד צעד ארוך קדימה, ומאחוריהם נסע התקדם צמוד לקיר, לחכה להזדמנות שלו. נוויל בלה רוק והרים את יד ימינו כשהאגודל והאצבע לחוצות זו כנגד זו. הוא עצם את עיניו כי הארי פוטר אמר לו לא להציץ. אם זה לא יעבוד, הוא לא יבטח יותר באיש לעולם. קולו נשמע צלול להפתיע בהתחשב במצב. הארי ג'יימס פוטר אבנס ורס, הארי ג'יימס פוטר אבנס ורס, הארי ג'יימס פוטר אבנס ורס. בשם החוב שאתה חייב לי ובכוח השם האמיתי שלך, אני מזמן אותך. אני פותח עבורך את הדרך, אני קורא לך להופיע בפניי. דוויל נקש בעצבותיו, נסעת לסטריינג' בהאבו. ארבעת הגריפינדורים בהו בו. הנאה החל לגחך, וזה שחרר את שלושת האחרים. הארי פוטר היה אמור לצעוד מעבר לפינה או משהו? שאל הנאה. <אז> הוא, נראה כאילו הבריזו לך. הנאה עשה צעד מאיים לעבר נוויל. שלושת האחרים צעדו בעקבותיו. <coughs> אמר הארי פוטר מאחוריהם, נשען על הקיר הריק שליד החלון, במבוי הסתום של הפרוזדור, עומד במקום שאליו לא היה יכול להגיע בשום אופן מבלי להיראות. אם לראות אנשים צורכים תמיד הרגיש כל כך טוב, נוויל הצליח להבין בערך למה אנשים הפכו לבריונים. הארי פוטר צעד קדימה, מציב את עצמו בין נסת לסטריינג' ובין האחרים. הוא העביר את מבטו הקפוא על הנערים בגלימות אדומות השוליים, ואז עיניו נחו על הנאה, מנהיג החבורה. מר קרל סלופר, אמר הארי פוטר, אני רואה שהבנתי את המצב לאשורו. אם נסת עשה מעודו מעשה רוע בעצמו, למעט להיוולד להורים על הנכונים, הוא איננו ידוע לך. אם אני טועה בכך, מר סלופר, אני מציע שתיידע אותי מיד. נוויל ראה את הפחד והיראה בפניהם של הנערים האחרים. הארי טען שהכל יטריק, אבל איך זה יכול להיות? אבל הוא רסטריינג', אמר strange. מנהיג החבורה. הוא ילד שאיבד את הוריו, אמר הארי פוטר, קולו נעשה קר עוד יותר. בפעם הזו, כל שלושת הגריפינדורים האחרים נרתעו. אז, אמר הארי פוטר. ראיתם שנווי לא רוצה שתתעללו בנער תמים בשם הלונגבוטומים? זה לא יענה אתכם. אם אמר לכם שהילד שנשאר בחיים גם חושב שזה לא בסדר, שמה שעשיתם היום היה טעות נוראה, האם זה ישנה? מנהיג החבורה עשה צעד לכיוון הארי, האחרים לא באו בעקבותיו. קארל, אמר אחד מהם בולע רוק, אולי כדאי שנלך. אומרים שאתה הולך להיות אדון האופל הבא. אמר מנהיג החבורה, מביט בהארי. חיוך עצה את פניו של הארי. אומרים גם שאני מאורס בסתר לג'ינברה וויזלי ושקיימת נבואה שנכבוש את צרפת. החיוך נמוג. מכיוון שאתה מתעקש, מר קרל סלופר, הניח לי להבהיר. עזוב את לסת בשקט. עדיין לא תעשה זאת. אז זה ישתנקר לך. אמר מנהיג החבורה בקור. ברור, אמר הארי ביובש. והוא גם אמר לי מה עשית היום אחרי שעזבת את שיעור לחשים בפינה פרטית מבודדת ונסתרת מעין עם נערה מסוימת מהפלפף שסרט לבן שזור בסערה. ליסתו של מנהיג החבורה נשמטה בתדהמה. <אף> אמר אחד הגריפינדורים בקול גבוה, הסתובב במקום ורץ משם. כל צעדיו התרחק במהירות ונעלם. ונשארו שישה. אה, ah, אמר הארי פוטר, הנה הולך לו איש צעיר ואינטליגנטי כמעט. אתם יכולים ללמוד מהדוגמה של ברטרם קירק לפני שתיכנסו, איך נאמר, לצרות. אתה מאיים להשתנקר עלינו? שאל הגריפינדור הנאה, מנסה להישמע כועס בעוד קולו לא רועד. דברים רעים קורים לשטנקרים. שני הגריפינדורים האחרים החלו לסגת באיטיות. הארי פוטר התחיל לצחוק. או, oh, אתה לא אמרת את זה עכשיו. אתה באמת מנסה לאיים עליי? עליי? בכנות, אתה חושב שאתה מפחיד יותר מפרגרין דריק, סברו סנייפ, או לצורך העניין, אתה יודע מי? אפילו מנהיג החבורה נרתע למשמע זה. הארי פוטר הרים את ידו, אצבעות מוכנות, וכל שלושת הגריפינדורים זינקו קדימה, ואחד מהם פלט על. אתם מבינים, אמר הארי פוטר, זה הקטע שבו אני נוקש באצבעות שלי, ואתם הופכים לחלק מסיפור משעשע ביותר שיסופר בעצבנות רבה בארוחת הערב. אבל העניין הוא שאנשים אומרים לי שאני צריך להפסיק לעשות את זה. פרופסור מגונגל אמרה לי שאני בוחר בדרך הקלה, ופרופסור קווירל אמר לי שאני צריך ללמוד להפסיד. אז אתם זוכרים את הסיפור שבו נתתי לסליטרינים מבוגרים להכות אותי? אנחנו יכולים לעשות את זה. אתם יכולים להרביץ לי קצת, ואני יכול לתת לכם, אבל אתם זוכרים את הקטע בסוף שבו אני אומר לחבריי הרבים בבית הספר הזה לא לעשות שום דבר בקשר לזה? הפעם נדלג על החלק הזה. אז קדימה. תרביצו לי. הארי פוטר צעד קדימה, זרועותיו פרוסות לרווחה בהזמנה. שלושת הגריפינדורים נשברו וברחו, ונוויל נאלץ לסגת הצידה במהירות כדי להימנע מרמיסה. אז השתרר שקט, בעוד צעדיהם נמוגים, ואז עוד קצת שקט. ונשארו שלושה. הארי פוטר שאף עמוקות, ואז נשף. פיופ, הוא אמר, איך הולך, נוויל? קולו של נוויל היה צפצוף גבוה. אוקיי, okay, זה היה ממש מגניב. חיוך רחב הבזיק על פניו של הארי. גם אתה היית די מגניב, אתה יודע. נוויל ידע שהארי פוטר סתם אמר את זה, סתם ניסה לגרום לו להרגיש טוב, אבל זה בכל זאת גרם לתחושת זוהר חמימה בחזהו. הארי פנה לעברו של לסאט לסטרנג' אתה בסדר, לסטרנג'? שאל נוויל לפני שהארי הספיק לפתוח את פיו. זה היה משהו שהוא לא ציפה לשמוע את עצמו שואל אי פעם. לסאט הסתובב לאט, והביט בנוויל, פניו מאומצות, כבר לא בוכה, דמעות מבהיקות בעודן מתיימשות. אתה חושב שאתה יודע איך זה? שאל אסף, קולו גבוה ורועד. אתה חושב שאתה יודע? ההורים שלי באזקבן. אני מנסה לא לחשוב על זה, והם תמיד מזכירים לי. הם חושבים שזה נפלא שאימא שלי שם, בקור ובחושך עם הסועצנים ששואבים ממנה את החיים. הלוואי שהייתי כמו הארי פוטר. לפחות ההורים שלו, לא סובלים. ההורים שלי סובלים תמיד. בכל שנייה, בכל יום. הלוואי שהייתי כמוך. לפחות אתה יכול לראות את ההורים שלך לפעמים. לפחות אתה יודע שהם אהבו אותך. אם אימא אהבה אותי אי פעם, הסוהרסנים כבר היו מספיקים לאכול את זה עד עכשיו. עיניו של נוויל היו פעורות בתדהמה. הוא לא ציפה לזה. לסת פנה אל הארי פוטר, שעיניו היו מלאות אימה. לסת השליך את עצמו על הרצפה לפני הארי, הצמיד אליה את מצחו ולחש. עזור לי, אדון. השתררה שתיקה נוראית. נבי לא הצליח לחשוב על שום דבר לומר, ולפי ההלם הגלוי על פניו של הארי, גם הוא לא הצליח לחשוב על דבר. הם אומרים שאתה יכול לעשות הכל. בבקשה, בבקשה, אדוני, תוציא את ההורים שלי מאזקבן. אהיה משרתך נאמן לעד. חיי יהיו שלך, וכך גם אותי. רק בבקשה. לסף, אמר הארי, קולו נשבר. לסף, אני לא יכול, אני לא באמת יכול לעשות דברים כאלה, זה הכל רק טריקים טיפשיים. זה לא! אמר לסף, קולו גבוה ונואש. ראיתי את זה, הסיפורים נכונים, אתה יכול. הארי בלה. לסף, ארגנתי את הכל עם נוויל, תכננו את הכל מראש, תשאל אותו. הם תכננו, אם כי הארי לא אמר איך הוא מתכנן לעשות את כל הדברים האלה. כשלסף הרים את פרצופו מהרצפה, פניו היו חיוורים, וקולו יצא בצווחה שהכאיב על אוזניו של נביל. חתיכת <חד, חד> פן <פנצ'> של פוץ דמית! אתה יכול להוציא אותה, ואתה לא רוצה! קראתי על ברכיי והתחננתי, ואתה עדיין לא מוכן לעזור. הייתי צריך לדעת, אתה הילד שנשאר בחיים, אתה חושב שמגיע לה להיות שם? אני לא יכול, אמר הארי, קולו נואש כמו זה של אסף. זו לא שאלה של מה אני רוצה, אין לי את הכוח. לסת נעמד על רגליו וירק על הרצפה לפני הארי, ואז הסתובב והלך משם. כשעבר את הפינה, קצב קולות צעדיו גבר, ובעודם נמוגים, נביל חשב ששמע היא יפחה בודדת. <laughs> ושניים נשארו. נביל הביט בהארי, הארי הביט בנביל. וואו. אמר נביל בשקט. הוא לא היה ממש אסיר תודה על כך שניצל. הוא חשב שאני יכול לעזור לו, אמר הארי, קולו ניחר. הייתה לו תקווה בפעם הראשונה מזה שנים. נוויל בלה רוק, ואז אמר זאת. אני מצטער. מה? שאל הארי, נשמע מבולבל לחלוטין. לא הייתי אסיר תודה כשעזרת לי. כל מה שאמרת קודם היה נכון לחלוטין, אמר הילד שנשאר בחיים. לא. אמר נוויל. זה לא היה. שניהם חייכו חיוכים עצובים. כל אחד מוחל על כבודו בפני האחר. אני יודע שזה לא היה אמיתי. אמר נביל. אני יודע שלא הייתי יכול לעשות שום דבר אלמלא היית פה. אבל תודה שנתת לי להעמיד פנים. תעשה לי טובה, אמר הארי. הארי פנה מנביל והביט החוצה מהחלון אל העננים העגומים. מחשבה מגוחכת לחלוטין עלתה בראשו של נביל. אתה מרגיש אשם מפני שאתה לא יכול להוציא את ההורים של סאט מאז קבאן? לא, אמר הארי. כמה שניות חלפו. כן, אמר הארי. אתה מגוחך, אמר נוויל. אני מודע לזה, אמר הארי. אתה חייב לעשות כל דבר שמישהו מבקש ממך? כל דבר? הילד שנשאר בחיים הסתובב בחזרה והביט בנוויל. לעשות? לא. להרגיש רע שלא עשיתי? כן. נוויל התקשה למצוא את המילים. כשאדון האופל מת, בלטריקס בלק הייתה האדם המרושע ביותר בעולם, פשוטו כמשמעו. וזה היה לפני שהלכה לאזקבן. היא עינתה את אבא ואימא שלי עד שיצאו מדעתם, מפני שרצתה לדעת מה קרה לאדון האופל. אני יודע, אמר הארי בשקט. אני מבין את זה, אבל... לא. אתה לא. הייתה לה סיבה לעשות את זה, ושני ההורים שלי היו הילאים. זה אפילו לא קרוב לדבר הכי נורא שהיא עשתה. קולו של נוויל רעד. ובכל זאת, אמר הילד שנשאר בחיים, עיניו רואות משהו נעלם במרחק. במקום אחר שנביל לא היה מסוגל לדמיין. אולי יש פתרון מתוחכם להפליא שמציל את כולם ומאפשר להם לחיות באושר עד עצם היום הזה, ולו רק הייתי חכם מספיק, הייתי מצליח לחשוב עליו. יש לך בעיות, אמר נביל. אתה חושב שאתה צריך להיות מה שלסת חושב שאתה. כן, אמר הילד שנשאר בחיים. זה די מסכם את העניין. בכל פעם שמישהו זועק בתפילה ואני לא יכול לענות, אני מרגיש אשם שאני לא אלוהים. נוויל לא הבין זאת עד הסוף, אבל... זה לא נשמע טוב. הארי נהנח. אני מבין שיש לי בעיה, ואני יודע מה אני צריך לעשות כדי לפתור אותה, בסדר? אני עובד על זה. הארי הביט בנבי לא זב. כמובן שהארי לא אמר מה הפתרון. הפתרון הוא להזדרז ולהפוך לאלוהים, כמובן. קולות צעדיו של נבי התרחקו, וכעבור זמן קצר נדמו. נשאר אחד בדד. נשמע קולו של סוורוס סנייפ בדיוק מאחוריו. הארי פלט צרכה קטנה ומיד שנא את עצמו. הארי הסתובב לאט. הגבר הגבוה והשמנוני בגלימות המוכתמות, נשען על הקיר בדיוק במקום שהארי היה בו מקודם. גלימת העלמות מרשימה, פוטר. אמר בעצלתיים המורה לשיקויים. זה מסביר הרבה. או, לכל הרוחות. רייתכן ששהיתי במחיצתו של דמבלדור זמן רב מדי. אמר סוורוס. אבל אינני יכול שלא לתהות אם אין זו גלימת ההיעלמות האגדית. הארי הפך מיד לאדם שמעולם לא שמע על גלימת ההיעלמות האגדית והיה חכם בדיוק כמו שסברוס חשב. הו, oh, אולי, אמר הארי, אני מניח שאתה מבין את ההשלכות אם זה נכון. קולו של סברוס היה יהיר. אין לך מושג על מה אני מדבר, לא כך פוטר. ניסיון מגושם למדי לדלות מידע. פרופסור קווירל העיר בארוחת הצהריים שלהם שהארי צריך להסתיר את מצב התודעה שלו בצורה טובה יותר מאשר לעטות פרצוף אטום בכל פעם שמישהו דיבר על משהו מסוכן, והסביר על הונאות מרמה ראשונה, הונאות מרמה שנייה וכולי. אז, או שסברוס באמת התייחס אל הארי בתור שחקן מרמה ראשונה, מה שאומר שסברוס עצמו הוא שחקן ברמה שנייה, והמהלך של הארי ברמה שלישית היה מוצלח. או שסברוס היה שחקן ברמה רביעית ורצה שהארי יחשוב שההונאה שלו הצליחה. הארי שאל את פרופסור קווירל בעודו מחייך באיזו רמה הוא שיחק, ופרופסור קווירל, גם הוא מחייך, השיב, רמה אחת מעליך. אז צפית בנו כל הזמן, אמר הארי, הנגזה אני חושב שקוראים לזה, חיוך דק. היה טיפשי מצידי לקחת סיכון ולו הקל שבקלים שתיפגע. ורצית לראות את תוצאות המבחן שלך במו עיניך, אמר הארי. אז, האם אני דומה לאבי? הבעה עצובה ומוזרה הופיעה על פניו של האיש. הבעה שנראתה זרה לפניו. יהיה נכון יותר לומר שאתה דומה ל... סברוס עצר באחת. הוא הביט בהארי. לסטריינג' קרא לך בן של בוצדמית. אמר סברוס באיטיות. לא נראה שזה הפריע לך במיוחד. הארי כימת את מצחו. לא בנסיבות הללו, לא. הרגע עזרת לו. אמר סברוס, עיניו היו נעוצות בהארי. והוא הטיח את זה בפרצופך. זה בוודאי לא משהו שפשוט תמחל עליו? הוא הרגע עבר חוויה קשה למדי, אמר הארי, ואני לא חושב שהעובדה ששני תלמידי שנה ראשונה הצילו אותו תרמה לגאווה שלו. אני מניח שהיה לך קל לסלוח, אמר סברוס, קולו מוזר. מכיוון שלסטריינג' חסר משמעות עבורך. סתם סלידרין מוזר. לו לא היה זה חבר, אולי, היית נפגע הרבה יותר ממה שאמר. לו לא היה זה חבר? אמר הארי. ודאי וודאי שהייתי סולח לו. לא. השתררה שתיקה ארוכה. הארי הרגיש, בלי להיות מסוגל לומר למה או מהיכן, שהאוויר החל להתמלא במתח איום, כמו מים עולים ועולים ועולים. ואז סברוס חייך, ונראה רגוע שוב לפתע, וכל המתח נעלם. אתה אדם סלחן מאוד. אמר סברוס, עדיין מחייך. אני מניח שאביך החורג, מייקל ורס אבנס, היה זה שלימד אותך. יותר כמו אוסף ספרי הפנטזיה והמדע בדיוני של אבא, אמר הארי, מעין ההורח החמישי שלי בעצם, חייתי את החיים של כל הדמויות בכל הספרים שלי, וכל החוכמה האדירה שלהם מהדהדת בראשי. יש שם איפשהו מישהו כמו לסאט, אני מניח, אם כי אני לא יכול לומר בדיוק מי. לא היה קשה לשים את עצמי בנעליו, והספרים שלי גם אמרו לי מה לעשות בקשר לזה. החברה הטובים סולחים. סברוס צחק צחוק קליל ומשועשע. <laughs> חוששני שאינני יודע מה עושים אנשים טובים. הרי הביט בו. זה היה עצוב קצת, למעשה. אני יכול להשאיר לך כמה ספרים שיש בהם אנשים טובים, אם תרצה. הייתי רוצה לבקש את עצתך בנושא מסוים. אמר סברוס, כה לא רגיל. אני יודע על תלמיד שנה חמישית נוסף מסלידרין שמציקים לו בריונים. הוא חיזר אחר נערה יפייפייה, אפי בת מוגלגים, שנתקלה בו כשהציקו לו, וניסתה להציל אותה. והוא קרא לה בוצדמית, וזה היה הסוף בשבילם. הוא התנצל פעמים רבות, אבל היא מעולם לא סלחה לו. האם יש לך רעיון בנוגע למה שהיה יכול לומר או לעשות, כדי לקבל מנה את הסלחנות שהענקת ללסטריינג'? אה, <אח> אמר הארי, בהתבסס אך ורק על המידע הזה, אני לא בטוח שהוא זה שיש לו בעיה. הייתי אומר לו לא לצאת עם מישהי שלא מסוגלת לסלוח. נניח שהם היו מתחתנים, אתה מסוגל לדמיין לעצמך חיים בבית הזה? הייתה שתיקה. או, אבל היא הייתה מסוגלת לסלוח. סברוס אמר עם שעשוע בקולו. הרי לאחר מכן, היא הלכה ונהייתה החברה של הבריון. אמור לי, למה שתסלח לבריון ולא לזה שהוא נטפל אליו? הרי משך בכתפיו. בניחוש פרוע, הבריון פגע במישהו אחר הרבה, וזה שנטפלו אליו פגע בה רק קצת, ועבורה זה הרגיש הרבה יותר בלתי נסלח איכשהו. או, מבלי לרמוז שזו הסיבה העיקרית, האם הבריון היה נאה או עשיר לצורך העניין? הייתה שתיקה נוספת? כן, לשניהם. אמר סוורוס. אז הנה לך, אמר הארי, לא שהייתי בתיכון בעצמי, אבל מהספרים שלי הבנתי שיש סוג מסוים של נערה מתבגרת שתהיה זועמת עקב עלבון יחיד, אם הנער פשוט מראה או עני, ועם זאת, תוכל למצוא מקום בליבה לסלוח לנער עשיר ונאה על הבריונות שלו. במילים אחרות, היא הייתה שטחית. תגיד למי שזה לא יהיה, שהיא לא מספיק טובה בשבילו, ושהוא צריך להתגבר על זה ולהמשיך הלאה, ובפעם הבאה לצאת עם נערות עם עומק במקום יופי. סברוס בהה בהארי בדממה, עיניו נוצצות. החיוך נמוג, ואף על פי שפניו של סברוס התעוותו, הוא לא חזר. הארי החל להרגיש לחוץ מעט. אמ, לא שיש לי ניסיון בתחום הזה בעצמי כמובן, אבל אני חושב שזה מה שיועץ חכם מהספרים שלי היה אומר. עוד שתיקה. ועוד נצלוצים. זה בטח זמן טוב לשנות את הנושא. אז, אמר הארי, עברתי את המבחן שלך, מה שלא יהיה? אני חושב, אמר סוורוס, שלא יהיו עוד שיחות בינינו פוטר, ויהיה נבון ביותר מצדך לא לדבר על זאת לעולם. הארי מצמץ. אכפת לך לומר לי מה עשיתי לא בסדר? העלבת אותי, אמר סוורוס, ואני כבר לא בוטח בתושייה שלך. הארי הביט בסוורוס מבולבל למדי. אבל נתת לי עצה מתוך כוונה טובה, אמר סוורוס סנייפ, ולפיכך אתן לך עצת אמת בתמורה. קולו היה יציב כמעט לגמרי, כמו מיתר מתוח בצורה אופקית כמעט לחלוטין, למרות משקל עצום שתלוי במרכזו, על ידי מתיחות של מיליוני טונות שפועלת בקצותיו. כמעט באת היום, פוטר. בעתיד, לעולם אל תחלוק את חוכמתך עם מישהו, אלא אם אתה יודע בדיוק על מה שניכם מדברים. מוחו של הארי עשה לבסוף את הקישור. אתה היית זה. פיו של הארי נטרק כשהמילים כמעט מטה נקלטו שתי שניות מאוחר מדי. כן. אמר סוורוס. הייתי. והמתח האיום זרם בחזרה לחדר כמו מים בלחץ גבוה בתחתית האוקיינוס. הארי לא היה מסוגל לנשום. תפסיד. עכשיו. לא ידעתי. לחש הארי. אני מת... מצ... לא. אמר סוורוס. מילה אחת. הארי עמד שם בדממה. תודעתו מחפשת אפשרויות בטירוף. סברוס עמד בינו ובין החלון, מה שהיה באמת חבל מכיוון שנפילה מגובה כזה לא תהרוג קוסם. הספרים שלך בגדו בך, פוטר, אמר סברוס, עדיין בקול שנמתח בעוצמה של מיליון טונות. הם לא לימדו אותך את הדבר היחיד שהיית צריך לדעת. אינך יכול ללמוד מספרים איך זה לאבד את זו שאתה אוהב. זה דבר שלעולם לא תוכל להבין מבלי לחוות זאת בעצמך. אבי, לחש הארי, זה היה הניחוש הטוב ביותר שלו, הדבר היחיד שעשוי להציל אותו. אבי ניסה להגן עליך מהבריונים. חיוך חולני נמתח על פניו של סברוס, והגבר נע לעבר הארי ומעבר לו. שלום, פוטר. אמר סברוס, לא מביט לאחור בדרכו החוצה. לא יהיה לנו הרבה מה לומר זה לזה, מטה והלאה. בפנייה, הגבר נעצר, ובלי להסתובב דיבר בפעם האחרונה. אביך היה הבריון, אמר סברוס סניפ. ומה עמך מצאה בו הוא דבר שלא הבנתי עד עצם היום הזה. הוא עזב. הארי הסתובב והלך לעבר החלון. ידיו הרועדות נחו על העדן. לעולם אל תיתן לאיש עצה חכמה, אלא אם אתה יודע בדיוק על מה שניכם מדברים. <חלון> הבנתי. הארי הביט בעננים ובטפטוף במשך זמן מה. החלון השקיף על המדשאות המזרחיות, והיה זה אחר הצהריים, וגם אם ניתן היה לראות את השמש מבעד לעננים, הארי לא היה מסוגל לראות אותה. ידיו הפסיקו לרעוד, אבל הייתה תחושת מחנק בחזהו, כאילו הוא נמחץ על ידי רצועות מתכת. אז אביו היה בריון, ואימו הייתה שטחית. אולי הם התבגרו לאחר מכן. אנשים טובים כמו מגונגל העריכו אותה מאוד, וייתכן שזה לא רק בגלל שהם היו גיבורים שהקריבו את עצמם. כמובן, זו נחמה דלה כשאתה בן 11 ועומד להפוך למתבגר, ותוהה לעצמך איזה מין מתבגר תהיה. כל כך נורא. כל כך עצוב. איזה חיים נוראיים יש להארי. לגלות שההורים הגנטיים שלו לא מושלמים. היה עליו להקדיש זמן זמנמה בהתמרמרות על זה, בלרחם על עצמו. אולי הוא יכול להתלונן על זה ללסת לסטרנג'. הארי קרא על זוהרסנים. קור ואפלה הקיפו אותם. הוא פחד. הם שאבו את כל המחשבות השמחות שלך, וברי כזה כל הזיכרונות הגרועים ביותר שלך צפו על פני השטח. הוא היה מסוגל לדמיין את עצמו בנעליו של לסת. לדעת שהוריו באזקבן לכל החיים, המקום הזה ממנו איש לא נמלט. ולסת ידמיין את עצמו במקומה של אמו, בקור ובאפלה ובפחד, לבד עם כל זיכרונותיה הגרועים ביותר, אפילו בחלומות שלה, בכל שנייה של כל יום. לרגע אחד הארי דמיין את אמא ואבא שלו באזקבן עם הסוהרסנים ששואבים את החיים שלהם, שואבים את הזיכרונות המאושרים של אהבתם אליו. רק לרגע, לפני שלדמיון שלו נשרף נתיך, והוא קרא לכיבוי חירום ואמר לו לא לדמיין זאת שוב לעולם. האם זה צודק לעשות זאת למישהו, אפילו לאדם המרושע ביותר בעולם? לא, אמרה החוכמה מספריו של הארי, לא אם יש דרך אחרת, כל דרך שהיא, ואלא אם מערכת הצדק של הקוסמים הייתה מושלמת כמו בתי הכלא שלהם, וזה נשמע בלתי סביר למדי, איפשהו באזקבאן היה מישהו שהיה חף מפשע לחלוטין, וכנראה יותר מאחד. הארי החל להרגיש תחושת צריבה בגרונו. לחות נקבתה בעיניו, והוא רצה לשגר את כל האסירים באזקבל למקום מבטחים, ולזמן אש מהרקיעה ולפוצץ את המקום הנורא הזה, עד שלא יישאר ממנו דבר מלבד אדמה. אבל הוא לא יכול, מכיוון שהוא לא אלוהים. והארי נזכר במה שפרופסור קווירל אמר מתחת לאור הכוכבים. לפעמים, כשהעולם הפגום הזה נראה לי מתואב במיוחד, אני תוהה אם יש אולי מקום אחר. הרחק מכאן, שבו הייתי אמור להיות. אבל הכוכבים רחוקים עד מאוד, ואני תוהה, על מה הייתי חולם אם הייתי ישן זמן רב כל כך? ברגע הזה, העולם הפגום הזה נראה מתועב במיוחד. וארי לא הצליח להבין את דבריו של פרופסור קווירל. זה היה יכול להיות חייזר שאמר אותם, או בינה מלאכותית, משהו שנבנה על עקרונות שונים משל הארי. שמוחו לא הצליח לחשוב בהתאם להם. אתה לא יכול לעזוב את הכוכב שלך אם הוא עדיין מכיל מקום כמו אזקרבן. אתה חייב להישאר ולהילחם. סוף פרק 27, חלק שני. הארי פוטר והשיטה הרציונלית נכתב על ידי ליעזר יודקובסקי, מבוסס על עבודתה של ג'יי קיי רולינג, תורגם לעברית על ידי קהילת רציונליות ישראל, מורגש על ידי דביר שדה. פרופסור סוורוס סנייפ, טום קוטלר וייס. נבי לונגבוטום, אמיר כהן אליסף. קארל סלופר, על ידי אליעזר נוביק. תלמיד גריפינדור, אחיה מייזליש. בריון גריפינדור, לסף לסטרנג' מיכאל ויינגרטן. פרופסור קוורנס קוורל, ליאור שמואל.